טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו לומדים דניה קדישה, פרק מ' ד'. רק נודיע שמתחיל התפלנו. בסדר. פרק מ' ד' אומר לנו קדושת אדמו"ר הזקן קודש הקודשים, שתורה אחת, משפט אחד לכולנו, בקיום כל התורה והמצוות, בבחינת מעשה. אז שימו לב, משה רבנו, ואפילו היהודי הכי פשוט בעולם, הכי פשוט, לא יודע, אפילו א', ב', צריך להניח תפילים במעשה, בדיוק אותו דבר. אין שינוי בין תורה אחת ומשפט אחד לכולנו בקיום המצוות, אם זה משה רבנו ואם זה הרב מלובביץ', לבין היהודי הכי פשוט, בלתת צדקה, בלניח תפילין, בלהתעטף בציצית, בללמוד תורה, בלקבוע מזוזה, בלאכול מצה, וכל התרי"ג מצוות שיש לנו. אם ככה, מה ההבדל בינינו לבין משה רבנו? אז לקיים את המצוות זה היינו הך אצל כולם. אבל מה שאין כן בתחילו אורחים הוא שהם לפי הדעת את השם, לפי הדעת את השם שבמוח ולב כנל. אז איפה השינוי בינינו לבין משה רבנו לבין הרבה? בדעת. היות והדעת של הרבה זה ביחס אלינו זה דבר אינסופי, ומשה רבנו זה דבר אינסופי ביחס אלינו. אז בדעת שמה, הדחיל אורחים הוא אהבת השם שלהם ויראת השם שלהם, אני מניח תפילין ומשה רבנו מניח תפילין. אז במעשה זה אותו דבר. אבל בכוונה, באהבת השם ויראת השם, ערב טוב וברוכים הבאים ומאוד שמחים שאתם פה. אבל באהבת השם וביראת השם, בכוונה של המצוות, שם ההבדל הוא אין סופי בינינו לבין משה רבנו או צדיקים הגדולים, כי בדעת שלהם שם זה הדחילו ורחימו, שם זה אהבת השם ויראת השם. עכשיו, אהבת השם ויראת השם יש בכל אחד בתוך הלב שלו ירושה מאבותינו, אבל אהבת השם ויראת השם זה דבר שניתן להגדיל אותו על ידי התבוננות בגדולת השם יתברך, ניתן להגדיל את אהבת השם ויראת השם שלנו. ויש דוגמה לזה. אחד הצדיקים ביקש מהקדוש ברוך הוא שיתנו לו את היראה של אברהם אבינו. ואז הוא התחיל לראות, והשיניים שלו נקשו, וכל הגוף שלו הזדעזע, ואז הסטנדר שלו התחיל לראות, ואז השולחן שלו התחיל לראות, ואז הקירות שלו התחילו לראות. אז הוא אמר, די, די, די. אז אמרו לו, ביקשת העירה של אברהם אבינו? בינתיים הגעת לעירה של הרמב״ם, לא של אברהם אבינו, לעירה של הרמב״ם, ולא בשעה שהוא למד תורה, בשעה שהוא עסק ברפואה. אז צריכים לדעת, שכמו שאתה לוקח פנס ומהיר לכיוון השמיים, אז יש קונוס, זה מתחיל מדבר קטן מגודש לפנס, ועולה, עולה, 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 כך אהבת השם ויראת השם, יש מה שזה בלב שלנו, ירושה מאבותינו, אבל זה נרכש. ואהבת את השם אלוקיך, יש בחינה, חוץ ממה שזה ירושה, יש בחינה, אתה יכול להגדיל על ידי התבוננות בגדולת השם יתברך, אתה יכול להגדיל את האהבה והיראה שלך לקדוש ברוך הוא. וזה בדיוק מה שאנחנו לומדים בחסידות, איך להגדיל את יראת השם שלנו לקדוש ברוך הוא, שיהיה לנו עוד יותר יראה ועוד יותר אהבה לקדוש ברוך הוא, עד ששום דבר לא יעניין אותנו בעולם, רק השם יתברך. היום אנחנו קצת מעוניינים לעשות את הרצון של השם יתברך, אבל גם קצת או הרבה מעוניינים לעשות כל מיני דברים שטוב לגוף שלנו. וכל הבחירה פה בעולם היא בין תענוג לצער, זה כל הבחירה, בין תענוג לצער. אלא
שזה מתחלק לשתיים, לשניים מנוגדים לגמרי בתכנית הניגוד, שחור ולבן, אור וחושך. תענוג של הנשמה האלוקית וצער של הנשמה האלוקית, תענוג של הנפש הבהמית וצער של הנפש הבהמית. מה שתענוג אצל הנפש האלוקית זה צער אצל הנפש הבהמית. ומה שצער אצל הנפש, מה שתענוג בנפש הבהמית זה צער אצל הנפש האלוקית. וכל העבודה היא ללמד, בהתחלה זה לאלף, ואחר כך זה ללמד, עד שבסוף זה יהיה הרצון של הנפש הבהמית לעשות אלוקות. שהמצוות יהיו חדורות בבן אדם, שזה נהיה חלק ממנו ולא שייך אחרת. עד שזה נהיה חלק ממנו ולא שייך אחרת. עכשיו הוא ידבר לנו על אהבה. למענו שיש אהבה בתענוגים, שזה לא אהבה שלנו, זה אהבה של הנפש האלוקית. אחרי שמישהו הגיע לשיא האהבה והיראה שלו, אז נותנים לו מתנה משמיים, נותנים לו מתנה משמיים, אהבה בתענוגים, שזה מעין עולם הבא. מה שאנחנו יהיה לנו בתחיית המתים, הוא יש לו את זה פה, הצדיק הזה. ויש אהבה רבה, ויש אהבת עולם. אהבה רבה זה אהבה של הצדיקים, אהבת עולם זה אהבה שלנו. עכשיו, בכללות, אהבה היא כלולה מכל האהבות. רק זה בתוך אהבה, בתוך ההגדרה של אהבה, יש את כל הדרגות האלה. הכחת היא אהבה הכלולה מכל בחינות ומדרגות אהבה רבה ואהבת עולם, והיא שווה לכל נפש מישראל, וירושה לנו מאבותינו. וזה צריך לדעת. כל יהודי באשר הוא יהודי, מישהו יהודי, מאמא יהודיה, מאמא יהודיה, מאמא יהודיה, מאמא יהודיה, עד צרה עמנו, אז יש לו ירושה. בתוך הנפש שלו יש לנו ארבע דברים. פה כתוב על אהבה, אבל יש לנו ארבעה דברים בנפש, קיבלנו ירושה מאבותינו. מה זה ירושה? ירושה אתה לא טרחת על זה, לא עשית בשביל זה כלום. אבא שלו נפטר, והוא הוריש לו את הרכוש שלו. אז ככה אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, עבדו את השם יתברך בשלמות מוחלטת, 24/7, אז זה שיש פרסומות בתחנות דלק בארצות הברית, 24/7, את זה למדו מהאבות הקדושים, רק ששם זה עניינים של תאוות של העולם הזה, ופה זה האבות הקדושים, זה בקדושה, שלא היה רגע בחיים שלהם, הם לא היו בטלים ולא היו מרכבה לקדוש ברוך הוא. והיות בזה שלוש דורות של קדושי עליון, אברהם, יצחק ויעקב, אבותינו הקדושים, לכן אנחנו קיבלנו את זה בירושה. ואיפה זה נמצא, האהבה הזאת? היא נמצאת בנפש שלנו. האהבה הזאת נמצאת בנפש שלנו. ואיפה רואים את זה? רואים את זה על קידוש השם. יש אין סוף דוגמאות לקידוש השם. ואספר לכם דוגמה אחת, כי מדומני לפני כמה זמן, סיפרנו את הדוגמה הזאת, כבר עבר אבל הרבה זמן. היה צדיק מאוד גדול, שהודיעו לו משמיים, אתה יודע מי השכן שלך בגן עדן? פלוני בן אלמוני מכפר מסוים בספרד. מדברים בזמן האינקוויזיציה עם השמה. טוב, אז אותו צדיק רצה לראות, אולי יש לו מה ללמוד, אולי יש לו מה ללמוד מזה שהוא שותף שלו בגן עדן, זה גדול הדור, בטח יש לו הנהגות שהוא יכול ללמוד ממנו. אז הוא נסע לשם ושאל מי זה פלוני בן, מי זה הרב, הצדיק, הקדוש, פלוני בן אלמוני. אז אמרו לו אין כזה. ערב טוב וחודש טוב וכל הברכות וגם לאנשי לוס אנג'לס. עכשיו יש לך יום הולדת ועוד יום. יום הולדת ועוד יום.
עכשיו, אז אמרו לו, אין כזה פה. אז הוא אמר, אז כנראה הוא נסתר או משהו כזה. אז הוא שאל, לא הרב הקדוש והצדיק, מי זה פלוני בן אלמוני? לא כל כך ידעו. אז אמרו לו, הולך לזקני הכפר. אז הוא הלך לזקני הכפר ושאל אותם, אמרו, כן, יש פה מישהו כזה, עם הארץ דאורייתא, בסוף הכפר הוא גר, אתה יכול ללכת לשם. אז הוא בא לשם, ופתאום הוא רואה איזה יהודי בגודל של פילון, ממש שמן, משהו מופלא מאוד מאוד. שמן באופן מוגזם. הוא בא בבוקר, הוא רוצה לראות מה ההנהגות שלו, הוא רואה אותו אוכל שם איזה 5 כיכרות לחם, עם גבינה צהובה, עם ביצים, וזה, בצהריים הוא בא, הוא רואה אותו אוכל עופות ממולאים, בשר, בערב הוא בא, הוא רואה אותו עוד איזה 5 כיכרות לחם. טוב, אוקיי, בחרב, הוא לא רואה שום הנהגה של קדושה, הוא הולך לבית כנסת בכל שיודע להתפלל, ו... קדש ומניח תפילין, אבל כמו כל היהודים הפשוטים הוא עושה את זה. הוא לא מבין מה זה, זה מי שהשכן שלי בגן עדן. אז אחרי שבוע שהוא עוקב אחריו, הוא שואל אותו, תגיד, מה אתה עושה? הוא אומר לו, אני אוכל. ודרב אומר, כן, את זה אפשר לראות. אז הוא אומר לו, באיזה מצוות אתה עושה? מה אתה הולך לפלל בבית כנסת, ומצא תהילים, מניח תפילין, שוכה שבת, כמו כל היהודים הטובים. אבל מה אתה עושה משהו מיוחד? לא לשום, שום דבר מיוחד. אז הוא אומר לו, תגיד, ולמה אתה אוכל כל כך הרבה? אתה רוצה לדעת למה אני אוכל הרבה? אני אספר לך, אספר לך. האינקוויזיציה תפסו את אבא שלי. ואבא שלי היה כזה רזה, כזה קטן. אמרו לו, או שאתה משתמד, או שאנחנו שורפים אותך. אמרתי, שרפו. לקחו אותו, שמו אותו במדורה. לפני זה הביאו את כל הגויים עם השנה, והביאו את כל היהודים, לראות איך שורפים את היהודים. ואבא שלי היה כזה קטן, שם אותו במדורה, צ'ק צ'ק נשרף, נגמרה המדורה מהר. אמר לו היהודי הפילון הקטן הזה, אמר לו היהודי השמן, אמר לה הצדיק. אז אני החלטתי שמתי שיבואו לשרוף אותי, ואני אגיד שמה ישראל ויהרג על קידוש השם, אז זה לא יהיה מדורה קטנטונת כמו אצל אבא שלי, צ'ק צ'ק נגמר. מתי שישרפו אותי, השריפה תהיה הרבה זמן, ויראו את השריפה הרבה זמן. עכשיו בוא נעשה חשבון. בוא נעשה חשבון. יכול להיות שאינקוויזיציה בכלל לא יתפסו אותו. ויכול להיות שבכלל לא ישרפו אותו. וממה הוא ימות? הוא ימות מכולסטרול, יקבל התקף לב ברוב האוכל שהוא אוכל. לא ימות, לא יהרגו אותו בכלל. אז מה, איך המקום שלו בגן עדן? ליד צדיק הדור, התשובה על זה היא, אפילו שהוא לא נהרג בפועל, התשובה על זה היא שכל ביס שהוא נתן בלחם, בגבינה, בדגים, בממולאים, כל ביס שהוא נתן, עכשיו לא כאילו נהרג על קידוש השם, למרות שבפועל הוא לא נהרג. אז זה בדיוק הנקודה של אהבה, לכל נפש מישראל וירושה לנו מאבותינו. זה נקודת אהבה של כל יהודי. והיהודי הזה שאכל הרבה מאוד, מה הוא תכנן? שהוא לא ימות או שהוא כן ימות? מה הוא תכנן? שלא ישרפו אותו, שכן ישרפו אותו. אין שישרפו אותו. לכן הדרגה שלו היא כל כך גבוהה. כי מספיק שהיה מתגנב לו מחשבה אחת קטנה שלא, זה כבר הכל אבוד. אבל זה היה הכוונת לו, זה מה שהוא כיוון. זה לא קרה בפועל, זה לא משנה אם זה קרה בפועל. כתוב, רחמנה לי בבאי, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב.
הלב שלך לקדוש ברוך הוא, כל ביס נחשב לו שהוא נהרג על קידוש השם, כל ביס, הוא עשה הרבה ביסים. הבנו? והיינו מה שכתב הזוהר הקדוש על הפסוק, נפשי הביתיך בלילה, שאני רוצה אותך הקדוש ברוך הוא. זה לא רק בלילה, זה גם ביום וגם בלילה, אבל מה העניין של הלילה? שבלילה כשאדם לא מת, אז יש חוט של חסד שנמשך עליו. עכשיו אנחנו לא בלילה, עכשיו אנחנו בליל. משקיעה עד חצות זה ליל, ומחצות עד הבוקר זה לילה. זה ירחים, ירחים זה מלשון יואב, לקדוש ברוך הוא רחימותא דנפשי, אהבת נפש ורוחה, אהבת נפש ורוח, כמה דידבקו נילין בגופה וגופה רחים, לא כמו שנדבק גוף בגוף. הגוף של הנשמה שלך בקדוש ברוך הוא. וזה שכתוב נפשי הביתיך, קיוויתי לך, הביתיך זה קיוויתי. כלומר, מפני שאתה השם נפשי וחיי האמיתי, כל חיי הבשרים פה בעולם, זה הכל חולף. זה הכל קלה, כל קלה. אבל אתה השם נפשי וחיי האמיתיים, שמה זה החיים האמיתיים? החיים האמיתיים זה הנשמה, זה התורה, זה המצוות, זה החיים האמיתיים. לכך הביתיך, מעניין שאנחנו לא כל כך משתמשים במילה הביתיך בשפה היומיומית. הביתיך משון תאווה, כן? פירוש שאני מתאווה ותאב לך כאדם המתאווה לחיי נפשו. אז כמו האדם שהולך במדבר ואין לו מים, אז כמה הוא מתאווה למים. או שאדם אין לו מה לאכול, אז כמה הוא מתאווה לחיי נפשו. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. אשריכם ישראל. וכשהוא חלש ומעונה, כשאדם בצום ולא היה לו מה לאכול, מתאווה ותאב תשוב נפשו אליו. וכן כשהוא הולך לישון, מתאווה וחפץ תשוב נפשו אליו, כשיאור משנתו. גם כשהולכים לישון, אנחנו הולכים לישון על דעת שאנחנו נשארים לישון, כשאנחנו הולכים לישון על דעת שאנחנו קמים. אז אנחנו מתאווים וחפצים שתשוב נפשנו כשיאור משנתו. כך אני מתאווה ותאב לאור אינסוף ברוך הוא חי החיים האמיתיים, להמשיכו בקרבי, ואיך ממשיכים את חי החיים האמיתי לקרבנו? על ידי עסק התורה, אין אפשרות אחרת. רק על ידי עסק התורה אפשר להמשיך את הקדוש ברוך הוא חי החיים האמיתיים עלינו. והקיצי משנתי בלילה דאורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. התורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. נכון שפה למטה התורה התלבשה בדברים גשמיים, שור שנגחת פרה, והוא טוען ככה והוא טוען ככה, אז מה יהיה הפסק ביניהם? פה למטה זה הכל התלבש בגשמיות, אבל זה רק החלק של התורה כמו שהיא פה, בעולם העשייה, אבל יש תורה שהיא ביצירה ובבריאה ובאצילות ולמעלה מזה, וכמו שהיא שעשועים לפני הקדוש ברוך הוא, למדנו את זה באדמו"ר אמצעי קודש הקודשים. כמו שכתב הזוהר הקדוש, גברת ברוורמן, לקחו את הספרים לבאר שבע היום, מי שלקח את זה, זה הבן של אילנה, החברה שלך, שלמדה איתך, שם משפחה אני כבר אגיד לכם, מנצו. אז הספרים או בדרך לבאר שבע,
ערב טוב לכולם. הספרים או בדרך לבאר שבע או כבר הגיעו לבאר שבע. זה תלוי אם הם נסעו עם גמל אחד או עם דבשת אחת או עם שתי דבשות. אבל הספרים הם כבר בדרך לבאר שבע. עכשיו, אז את יודעת אילנה מנצור, כן? היא הייתה לומדת איתה. אז תיקחו, תיצרו את הקשר ותקבלו את הספרים. עכשיו, מה זה שהקדוש ברוך הוא חי החיים? מה זה שהקדוש ברוך הוא חי החיים האמיתיים? הרי הקדוש ברוך הוא בורא אותנו יש מאין בכל רגע ורגע, יש מאין. עכשיו אני נמצא, עכשיו אני לא נמצא, עכשיו אני נמצא, עכשיו אני לא נמצא, אבל לא רק אני. וכל המציאות, כל המציאות, הנה אפילו העכבר הזה, הקדוש ברוך הוא בורא אותו יש מאין, יש מאין, יש מאין. יש מאין, יש מאין, יש מאין. עכשיו, מה אנחנו אבל רואים? אנחנו רק רואים את היש, יש, יש, יש. לא רואים את העין. כי ההפרש הוא אינסופי. ונתנו דוגמה לאיך מגיעים לשלום בית. נגיד, אשתך הצפנה אותך מאוד מאוד מאוד. היא כבר אמרה לך 770 אלף פעם אותו דבר מזמן החתונה עד היום. או שבעלך הצפן אותך, הוציא אותך מן הכלים, לא משטיפת הכלים, מהעצבים. אז איך יוצאים מזה? אז מתבוננים בזה שהדבר ראשון, האישה שהצבנה אותי, או הבעל שהצבן אותי, הקדוש ברוך הוא בורא אותו יש מאין, יש מאין, יש מאין, יש מאין. אז זה שהקדוש ברוך הוא, זה שהצבן אותי, הוא כבר לא נמצא לפניי. עכשיו זה מישהו אחר, כי הקדוש ברוך הוא ברא אותו יש מאין. זאת אומרת, מי שלפניי עכשיו, זה מישהו שאף פעם עוד לא היה בעולם. עכשיו זה בריאה חדשה לגמרי. וגם אני בריאה חדשה לגמרי. מה יש לי להתעצבן על מישהו שכבר לא נמצא פה בעולם? הבנתם? בדיוק, זה הבעיה, האלם וההסתר, זה הבעיה. ואיך קוראים לנפש הבהמית? האלם, על מי הוא מעלים? על הקדוש ברוך הוא. וחוץ מזה אנחנו גם קצת מתענגים על זה שאנחנו מתעצבנים על הבעל. כך אנחנו יכולים להראות לו מי פה השליט האמיתי. ובחסידות זה ביטול, אז אם אתה ביטול, אז אין שליט. בתור שלנו יש פמיניסטיות. מה זה פמיניסטיות? שהם רוצים להיות כמו הגברים, חיילות צנחניות, חיילות שריונריות, כן, אותו דבר בדיוק אתם. אבל בקור קצינים עושים גברים ונשים ביחד, אז יש קיר, ואז רצים, נותנים ביתה בקיר ועוברים אותו. אבל הבנות לא יכולות לעבור את הקיר, כי הוא גבוה מדי, רק הבנים יכולים. אז מה עשו כדי שיהיה שוויון? לקחו כיסא ושמו, ואז הבנות רצות, עולות על הכיסא ואז עוברות. אז שוויון, כן? אז מה השוויון? הכיסא השוויון. עכשיו, זה לא מגלים הרבה, אבל אתם יכולים לעשות גוגל על זה. תעשו גוגל על זה. מה קורה לחיילות שנותנים להם מסעות קשים עם כל מיני פקלים? ואתם יודעים, אני סובל מהגב. מאיפה בא כל העניין של כאבי גב לכל מי שהיה בצנחנים? אין מישהו בכיר שאין לו כאבי גב.
אבל מה קורה לבנות? את זה הצבא לא מגלה. נופל להם הרחם. נותנים להם לסחוב משקלים שגברים סוחבים, ונופל להם הרחם. ואז מה? ואז זהו, סיימו, לא יכולות ללדת אחרי זה. אז כל החיילות האלה ששמו אותן חיילות בחיר, עם האפוד, עם הנשק, עם הכל, גומרים עליהם, בשם השוויון גומרים עליהם. תעשו גוגל על זה. תקראו נפילת, תכתבו נפילת רחם אצל חיילות. ותראו, תראו מה שכתוב שם. וחוץ מזה, עכשיו, מה עברו החיילות בשביעי באוקטובר תפסו אותם? אז איזה אמא או אבא מוכן שהבת שלו תעבור את זה? מה הם עברו החיילות? אני לא רוצה שלא תירדמו בלילה, אז אני לא אומר יותר ממה שאמרתי. איזה אמא או אבא מוכנים שהבנות שלהם יהיו חיילות? ואז חלילה יהיה דבר כזה, שהערבים, הרי ישמעאל זה התאווה שלו, על זה הוא לא קיבל את התורה. עכשיו, אז אלה שלא מכירים את המשפחה הדתית, אז הם חושבים שאוי, להיות אישה חרדית. נכון? לי יש פרצנדית, אתה יודע זה. נכון? עכשיו, אז אלה שלא שומרי תורה ומצוות חושבים, איזה מסכנה האישה הדתית, היא איזה שפחה, היא איזה עבד היא. כן, באמת. מי הבעל הבית האמיתי בבית? אבל תגידו את האמת. האיש עם כל הגובה שלו וכל המשקל שלו והקרחת והכרס, או האישה? מי הבעל הבית האמיתי בבית? נו, אז הם לא יודעים את זה. לא יודעים. הוא יהיה איזה אישה מסכנה. מה זה אישה מסכנה? היא הבעל הבית. היא המלך, היא המלכה. זהו, זה ככה זה, זהו. למה זה ככה? מי יודע? למה זה ככה? זה כבר מזמן האריזל כתוב, אני ארס. לימדנו אתכם את זה. כשעשו את העגל, אנשים לא השתתפו בעגל. והגברים באו ותלשו להם את הגילים ואת הנזמים בשביל העגל. גם זה היה ערב רב, אבל ישראל לא מחו. אז לכן, מתקופת אריזל עד היום, שזה גלגול של דור המדבר, אנשים קיבלו לשלוט. כתוב בספרי אריזל. אנשים הם שולטות. אז יש מישהו שיכול לשנות את זה? ככה הקדוש ברוך הוא קבע. יש מישהו שיכול לשנות את זה? הבעל מדי פעם מנסה לעשות איזה מהפכה או איזה התמרדות, אבל היא ישר שולחת לו כמה גדודים או חטיבות, בעיקר של דיבורים, ומעמידה אותו במקום. נו, אמרתי אמת או לא? אז הן מרחמות על הנשים החרדיות, רחמו על עצמכם. לכן אני עושה כמה דברים בסתר שאשתי לא תדע. דוגמה. אם אשתי רואה אותי נותנת שוקולדים או סוכריות לנכדים, אז היא, מה אתה נותן? זה לא בריא, מה אתה נותן שוקולדים? עכשיו, אבל אני מסתכן בזה, אבל אני כן נותן להם, למרות שאני יודע שאני אחטוף על הרגע. אבל מתי שאני לא רואה, אשתי נותנת שוקולדים בלילתי. הולך אני יודע שהיא נתנה, כי אני רואה את הילדים עם הרוח להם מהשוקולד. וחוץ מזה,
וחוץ מזה, אני כשאני רוצה לתת שוקולדים לנכדים, אז אני לא מוצא את זה. למה? כי פעם זה בארון הזה, פעם זה בארון הזה, פעם זה פה, פעם זה מוחבא מאחורי התה, פעם זה מוחבא מאחורי הצירים. לחפש את השוקולדים, לתת לנכדים, אבל הפלא הכי גדול זה הנכדים. אתה רואה איזה ילד תלוי על הארון, ממש כמו מגנט הוא מוצא את ה... כמו מגנט הוא מוצא את השוקולדים. אני מחפש, חפש את השוקולדים. אבל אני שואל את אשתי, אני לא יכול. לא יכול לשאול איפה השוקולדים. אבל לי יש תירוץ, אני יכול לדעת איפה השוקולדים. הרי לפעמים, מדי פעם אני נכנס להיפו, נכון? השוקולד זה מרים את ההיפו. אני יכול לשאול איפה השוקולד, כי אני צריך להיפו, ואז אני אדע איפה הוא, אני יכול לתת לה, אני יכול לתת לה מקבים. גם אצלכם זה ככה בבית? אתם מחביאים? אתם מחביאים לבעלים את השוקולדים? למה לא? הנה אתם רואים, תקראו, הנה עכשיו אמרו את האמת, אתם רואים איזה אמיצים אמרו את האמת פה, אתם רואים? כן, רבי מנחם מנדל מביטץ, קודש הקדשים, יכול להיות שמחר נתוועד עליו, בלי נדר, בלי נדר, בלי נדר, שנה שעברה את הוועד. טוב, בסדר. טוב, שוקולדים זה היה רק דוגמה, ודאי שיש דין את זה בזאת השם. ברוכים הבאים, שמחים מאוד שאתם פה, ברוכים הבאים. בסדר, אז עד כאן היה סיפורי שוקולדים. לי יש מלא מלא דברים שמחסנים וכולי של הציוד של הבריתות. שם אני יכול להחביא כל מיני דברים, אבל גם כספת. אי אפשר להחביא מהאישה כלום. גם אם יש, אתה מחביא משהו בכספת, האישה יש לה עיני רנטגן שחודרים כספות והיא יודעת מה יש בכספת. בסדר, אז עד כאן היה סיפורי שוקולדים. זה מתאים להוא שבספרד, לא חושב שהיה לו שוקולדים אז בספרד. בסדר. עכשיו, התורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. מה זה תורה? התורה זה החוכמה של הקדוש ברוך הוא. אז יש כמו שזה התלבש פה בעולם, יש כמו שזה התלבש פה בעולם העשייה, אבל יש... יש כמו שזה התורה לפני הקדוש ברוך הוא, אבל התורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. אז אם אתה רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא, הדרך היחידה לזה
הדרך היחידה לזה זה על ידי לימוד התורה. עכשיו, אשריכם ישראל. הקדוש ברוך הוא ישחרר אותם ויהיה קידוש השם. יגאל בת מאיה, שתזכה להתחתן השנה. גם הצלחה לאושרי בן סיגל. עכשיו ככה. אז מתי הזמן הכי טוב ללמוד תורה? בלילה, מחצות עד הבוקר. כל הצדיקים הגדולים מעולם לא ישנו מחצות עד הבוקר, היו יושבים ולומדים תורה. כמו שכתב הזוהר הקדוש שם, דפאי ברנש מרחימותא מאהבה לקדוש ברוך הוא דקודשא בריך הוא, למיקם, לקום בכל לילה, להשתדלה, להשתדל בפולחנה, בעבודת השם עד צפרה ובוקר, צפרתיו, כן? עד הבוקר. ואהבה רבה וגדולה מזו, והיא מסותרת גם כן בכל... וגם מה כתוב פה? איתור בנוגה, שיזכה להתחתן השנה. בעזרת השם. ברכה הצלחה ליושרי בן סיגל, בעזרת השם. אבל תשאירו את הברכות לסוף. בסוף נברך את כולם. ברפואה שלמה לחנניה בן סוזן סעדה. הרב תשובה ליוסף בן רחל וליצן בן סוזן עדי, וגם אנחנו נזכיר לחזור בתשובה. גברת אילוז, אתם צריכים עדיין לבוא לקחת את הספרים החדשים. ואיתן בן נוגה גם כן, שיזכה להתחתן השנה. ואהבה רבה וגדולה מזו, והיא מסותרת גם כן בכל נפש מישראל, בירושה מאבותינו. זה מה שהסברנו קודם, שכל אחד ואחד מעם ישראל, כל יהודי, יהיה מי שיהיה, יש לו אהבה מסותרת. איפה האהבה הזאת נמצאת? בנפש. אבל, אז אם ככה, אז למה אנחנו לא משתמשים בה? כי צריכים לעבוד כדי להוציא אותה מן הכוח אל הפועל לכולם. אבל בואו תשאירו את הברכות לסוף, כי אנחנו כבר בירכנו אתכם. אבל כתבתם, אז אורטל בת אילנה, שהיא ואני נחזור בתשובה, בנחת חסידי לכולם מכל יוצאיך בצאר. דרך אגב, רבי מנחם מנדל מביטבסק, הוא היה רבה של האדמו"ר הזקן, אז מי שיכול לנסוע לטבריה, אמן, קוננו מאיתך חוכמה בינה ודעת, מי שיכול לנסוע לטבריה, לחלקת התלמידים של הבעל שם טוב הקדוש, אז שיעשה את זה, כי זה עניין עצום להיות אצל רבי, להיות אצל רבי מנחם מנדל מביטבסק. ברגע זה מתחילה ההילולה שלו. צדיק עתק, צדיק עתק. היה משיח של הדור שלו. ואשריכם, השפר. יום וב מירושלים זה כבר, כן. יום וב מירושלים זה קצת בעייתי. שתבואו לכפר לספרים אתם מתכוונים. יפה. תבואו אחרי הביקור בפעוטון. רבי מנחם מנדל מויטבסק, הוא מופיע בספרים שלנו. הוא גם מופיע בנפלאות הצדיקים,
צדיקים, הוא גם מופיע, יש עליו שער גדול בנפלאות הנשיאים. בנפלאות הנשיאים יש עליו שער גדול. אם מה שכתוב, הוא היה צדיק עצום, עצום, עצום. הוא תיקן את כל מה שהיה שייך לשורש שלו, את כל השורש שלו הוא תיקן. נכון, על ידי לימוד החסידות מגלים את האהבה המסתרת, כל הכבוד. אם מה שכתוב בראי המאמנה, כברד ישתדל בתר אבוי וימי דרכים לא נייתיר מגרמי ונפשי ורוחי. וכמו שכתוב בזוהר הקדוש, כמו בן שמשתתל אחרי אבא ואימא שלו, שהוא אוהב אותם יותר מהנפש שלו, יותר מגרמם, מהגוף שלו ונפשי ורוחי. הלוואי, הלוואי היום שהילדים יעשו את מה שכתוב פה. שהם יאהבו את ההורים שלהם יותר ממה שאוהבים את הגוף שלהם ואת הנפש שלהם והרוח שלהם. אבל את זה צריכים לעשות לא רק לאבא ואימא גשמיים, אלא צריכים לעשות את זה לאבא, אבינו מלכנו שבשמיים, לאהוב אותו יותר מהנפש והרוח שלנו. זה הסיפור בדיוק שסיפרנו קודם, עם אותו יהודי שאכל הרבה והיה מוכן להרג על קידוש השם. כי הלא אב אחד לכולנו. הקדוש ברוך הוא אב אחד לכולנו, לכל היהודים, וכולנו הבנים שלו. לא רק ההורים הגשמיים, גם הקדוש ברוך הוא. צריכים לראות את הקדוש ברוך הוא, וצריכים לאהוב את הקדוש ברוך הוא. בוודאי ובוודאי, המצווה הזאת של כיבוד אב ואם פה למטה, היא מצווה שקצת צריכה חיזוק בדור שלנו. בדורות עברו, איזה סיפרו לי תלמידים שההורים שלהם היו מעיראק ומקורדיסטן וממרוקו, מי יעז בכלל להגיד מילה... מי בכלל יעז להגיד מילה לאבא שלו? לא? להגיד לא לאבא? או לאמא? מי יעז להגיד דבר כזה? איך הילדים היו נותנים כבוד להורים? היום, לצערנו הגדול, יש בחינה של אבא כספומט. חוץ מאבא תן, לא מכירים בכלל עוד דיבורים. שם יצילנו. צריכים חיזוק מאוד, וכל זה בא כל זה בא מהגויים. כל זה בא מהגויים. כי זה... מה נותן גבולות לילדים? צריכים ללמד אותם. שולחן ערוך, הלכות כיבוד אב ואם. צריכים ללמד אותם. תראו בדורות עברו, איזה ילד יעז להגיד לאבא שלו לא. איזה ילד יעז לפתוח את הפה שלו לפני אבא שלו. לא היו דברים כאלה. פשוט לא היה. לא היה. איזה כבוד היה לילדים להורים שלהם. זה לא איזה 1,000 שנה לפני, זה תלמידים שלי סיפרו לי על ההורים שלהם. זה לא ירידת הדורות, מתי יש ירידת הדורות, אבל זה פשוט החינוך של הגויים. זה החינוך של הגויים. חופשיות, וכל אחד עושה מה שהוא רוצה, רוצה להיות בן, רוצה להיות בת, מה זה הדברים האלה? וכל אחד אומר להורים שלו מה לעשות, אבא תן. אם אבא לא נותן, אז יורים בו. מה, ילד אחד ירה באבא שלו, באמא שלו? נגיד את זה בתור בדיחה. אני זוכר עוד בירושלים, אחד ירה באבא שלו ובאמא שלו. נגיד את זה בתור בדיחה. אחד אומר לשופט, הוא ירה בהורים שלו, אז הוא אומר לשופט, תרחם עליי. הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, אני יתום. המצווה הזאת של כיבוד אב ואם צריך חיזוק נוראי בדור הזה. איך ילדים מעיזים לפתוח את הפה שלהם? ואני אגיד לכם עוד משהו שאתם כבר חלקכם יודעים את זה, אבל חשוב להגיד את זה, למרות שאנחנו לא אומרים את זה בתור כתרוג על ישראל.
מתי החדרי מיון מתמלאים בזקנים? מתי החדרי מיון בבתי רפואה מתמלאים בזקנים? בחגים. למה בחגים? כי הילדים רוצים לצאת לחופש בארץ או בחוץ לארץ, ואין להם מה לעשות עם ההורה שלהם, אז לוקחים אותו למיון. ואחרי החג באים לאסוף אותם מהמיון. כן, לא נכון. הלוואי ולא היה נכון. בטח שאלו על זה במיון, אז מה הם יעשו? יזרקו אותם? מה במיון הם יעשו? יזרקו אותם? לאיפה הם ילכו? אז תתפלאו שיש אנשים שיודעים שאין מה לעשות איתם, אז לא יכול, אי אפשר לזרוק אותם החוצה. אם אתם כבר כותבים את זה, אז באמת צריכים אמץ קשיש או קשישה. איש יאמץ קשיש ויהיה לו אוזן, כולי אוזן, ואישה תאמץ קשישה בודדה, ויעזרו לה, יטפלו בה, יעשו לה קניות, יעזרו לה, ישמעו אותה. אז כל מה... ברוך השם, ברוך השם. אז צריך לתרגל את מידת ההשתוות. צריך לתרגל את מידת ההשתוות. והכל זה מהשם יתברך, ובטח לא לענות לאמא, בשום אופן לא לענות לאמא. אפילו אם היא טועה, לא לענות. את לא, לא, לא רק שלא מרוויחים מזה שונים, אלא רק מפסידים. אז אפילו אם אמא טועה או אבא טועה, לשתוק. אם זה קשור להלכה, אז יש דרך להגיד, אבא, האם לא לימדתני שההלכה כך וכך? בוודאי לשלוח את הנכדים, פשוט שלשלוח אותם. כן, על זה צריכים מאוד מאוד, הצעירים לא שמים כל כך לב, הצעירים לא שמים כל כך לב לפסוק הזה, אז בואו נעשה רגע הפסקה ונשים את השיר הזה. תודה. מגיל הכי קטן צריכים ללמד את הילדים מה מותר ואיפה הגבולות שלהם, מה מותר להם להגיד לאבא, מה מותר להם להגיד לאמא, מה אסור להם. מה מותר להגיד לסבא, מה מותר להגיד לסבתא, בטח לא להרים יד על אבא או אמא, כאילו לא קטנים. צריכים ללמד, ודאי שהילדים נשואים הם חיים מחויבים בכיבוד אב ואם, מה, נגמרה המצווה כשהילדים נשואים? אישה לא פטורה, אישה קצת פחות, כי יש עליה את העניין של כיבוד הבעל, אבל ודאי שהיא מחויבת, ודאי שהיא מחויבת בכיבוד הוויה. פחות ממה שקודם, כי יש... כן. ולדבר לא יפה להורים זה איסור חמור. לדבר לא... זה... בוא נגיד את זה במילים של התורה, בלי... כיבוד הוויהם זה לאריכות ימים, ואם חלילה מישהו עובר על כיבוד הוויהם, אז זה קיצור ימים. לא עלינו, אפילו אם נקבע לו בשמיים 180 שנה, אם הוא חלילה יקלה ההורים שלו, אז... אז
יהיה קיצור חיים, לא על אף אחד בישראל. ואשרה ואשרי חלקו של מי שעושה כיבוד אב ואם. אשרה ואשרי חלקו של מי שעושה כיבוד אב ואם. צריכים מאוד מאוד להשתדל במצווה הזאת, לחנך את הדור הצעיר. והדור הזה חלש, חלש. צריכים חיזוק נוראי במצווה הזאת. וכל ההפקרות שרואים בכל הסרטים, בכל זה, מה הגויים עושים, מחקים את הגויים, ואוי ואבוי לנו מהדבר הזה, שמחקים את הגויים. טוב, נסיים בדבר טוב ונעצור פה. יהי רצון שקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית תכף ומיד ממש עכשיו, וישחרר בשנייה זו אב הרחמים ואב הרחמן את השבויים החטופים. בריאים ושלמים בנפשם ובגופם לביתם לשלום, בשביל שיהיה יתגדל ויתקדש מרבה. לשאלה שלכם, גם אם מישהו עבר ניכור מחויב בכיבוד אב ואם, מה ההבדל אם מישהו חולה בסכרת או מישהו חולה בנפש? הוא חולה, מה תעשה? מה כתוב שם? אורנה בת עניה, רפואה שלמה. עדן בת סופיה, שתזכה לחתונתה עוד השנה. ברוך השם, ברוך השם. אירנה בת עניה, רפואה שלמה. ושהקדוש ברוך הוא ישמיד את כל אויבי ישראל בכל מקום שהם. ותכף נגיע לרפואה שלמה. ויחזיר את כל החיים, חיילים בריאים ושלמים לביתם, ושום יהודי לא ייפגע משום אויב. וקדוש ברוך הוא ירפא את כל הפצועים באופן של מתן תורה שבורא להם איברים חדשים, וישמיד את אויבי ישראל כמו בזמן שהיה בזמן חזקיהו המלך, ששלח מלאך אחד וחיסל את כל צבא ארם. שיהיה רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל ובכללם לאשר בן דונה זוהרה בת אסתר. כולם יזכו לנחת חסידים מכל ילדיהם, שני אורזנמן בן טל פנינה וכל החיילים יחזרו לביתם בריאים ושלמים. נוגה בת אסתר וכולם יזכו לנחת חסידים מהילדים שלהם. תכף הברכה הבאה. וכל מי שלא נשוי שהקדוש ברוך הוא יזכה לחתן, כל מי שלא נשוי שיזכה שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו. ומי שאין לו ילדים, שיהיה לו ילדים, ומי שיש לו ילדים, שיהיה לו נחת חסידים מהילדים. ושכולם, ומי שנשוי, שיהיה לו שלום בית מושלם, עד שיהיה לכם ממש משעמם לרוב שלום בית, גם לשרה בת אסתר וגם לרב אבא גואטה, רפואה שלמה. כן, מי שלא ספר ספירת עומר, שיספור ספירת עומר. ויהיה לכולם בריאות איתנה ופרנסה באופן של עשירות, ושכל הברכות של הקדוש ברוך הוא לכל עמו ישראל יהיו באופן של והריקותי לכם ברכה עד בלי די, עד שאיבלו שמחתכם מלא מרדי. כל אחד ואחד מאיתנו יזכה לרקוד בחתונה של הנינים שלו, מתוך בריאות איתנה, בלי טיטולים ובלי פיליפינים ובלי כיסאות גלגלים. רפואה שלמה על כל חולי עמו ישראל ובכללם לדוד בן חפצידה. כמו שדוד בן דור, הזכרנו אותו.
בעיקר העיקרים, שנזכה כבר למשיח צדקנו. כל אחד ואחד מאיתנו יעבוד את השם יתברך, שמשיח יבוא באופן של לעשות נחת רוח לבורא יתברך, באופן של כמצוות רצונך. ליל מנוחה, חלומות חסידים, אך טוב החסד, כל ימי חייכם. בשורות טובות. אמן.